שלום, שמי שירה. לפני שנתיים החלטתי לעשות שינוי תזונתי בבית. התחלנו מסע ארוך ומוצלח, עד שראיתי שאני מגיעה למבוי סתום בנושא של הירקות. הבן הבכור שלי הסכים לאכול רק מלפפון. התחלתי לחפש פתרונות. ראיתי שמדברים הרבה על דוגמה אישית. זה לא הבעיה שלנו, אנחנו אוכלים הרבה ירקות. ניסיתי את שיטת החבאת הירקות בתוך האוכל, ניסינו פסיכולוגיה הפוכה. אחרי ניסיונות רבים ומתישים, הבנתי שצריך פה משהו שמדבר בשפה של הילדים, וכך נולד המשחק. הופתענו מההצלחה. ביחד עם אהרון בעלי החלטנו לקחת את המשחק עוד צעד אחד קדימה. אני מזמינה אתכם להיות שותפים למהלך שלנו ולרכוש משחק ולהכניס את ההנאה שבירקות אליכם הביתה. תודה.